אוקיי, מה אנחנו הולכים להראות עכשיו? הורדנו את המשחק, התקנו. במקרה מישהו נתן לנו כבר IP שהכל מוגדר פה, מוגדר בו, הכנסנו אותו, שיחקנו ישר, החיים טובים. אבל זה לא תמיד ככה, לא תמיד מישהו הקים בשבילך את כל השטויות מסביב. לכן מה שאנחנו עכשיו הולכים לראות זה איך להקים לבד את כל מה שצריך למשחק. אין, אף אחד בעולם אחר לא משחק בזה חוץ ממך, אנחנו הולכים לגרום לזה לעבוד. בואו נבין קצת, אני קצת אדבר במה זה כרוך. בעצם הכנתי פה איזה שרטוט קטן שיראה לנו מה היה המצב ב-2008. ב-2008 הייתה חברה בשם GameSpy שבעצם נתנה לך שירותים. היום גם יש לזה יוניטי ואנריל, כל אחד מציע דברים דומים. השירותים היו פחות או יותר אמרו למה שתתעסק עם רישום משתמשים, ניהול סיסמאות, גם ניהול שרתים, כאילו לשמור מי השרתים שכרגע עובדים, כל הדברים האלה הם אמרו למה אתה מתעסק עם זה, אז אתה סתם כאב ראש, תן לנו, וזה כי זה גם משותף להרבה משחקים, להרבה משחקים יש שרתים, אז הם אמרו תן לנו, אנחנו נכין את זה, אתה תתממשק איתנו והכל יעבוד, וכאילו זה יחסוך לך זמן פיתוח. כמובן שהיום הם נסגרו ב-2014 והיום כבר 25, כלומר אז עכשיו מה שקרה זה שכל המשחקים שהשתמשו בהם בעצם זה בעצם נוצרה בעיה מה לעשות, והיו חייבים לטפל בזה איכשהו. אז בואו רק נראה בערך מה בערך היו עושים. נביא חץ. אז בעצם משתמש היה הולך לגיימספיי, היה הולך לגיימספיי, לא רק לגיימספיי, אלא גם לסרוויסס של גיימספיי. כלומר, הוא היה מתחבר מול גיימספיי, אומר מי המשתמש, מי הזה, מה ה-CD-Key שלי, כדי להוכיח לך שבאמת קנית את המשחק, עוד לא היה סטים. מצד שני, גם השרת היה מתחבר לגיימספיי עם הרשאות של שרת, והיה אומר לו, תשמע, אני שרת למשחק מסוג א' במדינה כזאתי, ובעצם הגיימספיי באמצע היה מנהל את העניינים, היה גורם שכולם ידברו עם כולם, ואז אם היה משתמש 2 או שרת אחר, גיימספיי היה מנהל את הרשימות האלה. אז מה שאנחנו צריכים כדי לשחק זה את המשחק, שזה יש לנו. שרת, עוד פעם, היה, כאילו זה גם מגיע עם המשחק במקרה, זה לא תמיד קורה ככה, אבל ברייזינג גיגל נתנו לנו שרת לא רשמי, שזה אומר שהוא לא עוקב אחרי הנקודות בפרופיל שלך וכו', אבל הם נתנו לנו גם שרת. מה שהיה חסר, וזה עוד פעם, וזה דברים זה עוד עבד ב-2008, שנסגרה החברה, אבל מה שהיה חסר זה הגיימספיי, כי ב-2008 הגיימספיי עוד עבד עד 2014, ואז הוא נסגר, ואז פתאום לא רק אנחנו, אפילו משחקים כמו Battlefield 2, פתאום כולם היו בהלם, מה אני עושה? כאילו המשחקים האלה כבר לא היו מתוחזקים על ידי המתכנתים שלהם, והגיימספיי נופל, אז צריך לעשות reverse engineering. אז, וזה באמת מה שקרה, כלומר, הפתרון לדברים האלה הם שאנשים באו ומימשו תחליפים. אז מאסטר סרבר, עוד פעם, זה שם כללי למי שמנהל רשימות שרתים. סרוויסס, סופ אם אתם, עוד פעם, בא לכם להתעניין בזה, זה להעביר XML, זה היה איזה פורמט של מיקרוסופט שלא תפס, היום אנחנו עם REST API או עם GraphQL, וגם הם בטח יוחלפו עוד כמה שנים. אבל סופ זה היה עוד איזה שירות שלא בדיוק תפס, אבל בסופו של דבר ככה דיברת עם XMLים, עם הגיימספיי. ובסופו של דבר מה שאנחנו הולכים לעשות, כדי שאני אוכל לשחק לבד, אני הולך להפעיל במחשב שלי שרת כזה, אני הולך להפעיל במחשב שלי תחליף לגיימספיי,
אני קראתי לזה fake game spy, ועוד פעם, צריך להגיד תודה רבה לאנשים שכבר שינו את האקזה, כי אחרת, תזכרו, היה איזה משהו שעבד ב-2019, אז זאת אומרת מישהו היה, וזה אחרי 2014, אז מישהו כבר עשה את זה, מישהו כבר עשה שהאקזה הולך לדומיין של fake game spy, אבל מכל מיני סיבות, גם מי שעשה את השרתים שם כבר לא מגיב, ולכן זה לא עובד. אז אנחנו בעזרת הכלי שלי נפנה את זה לפייק גיים ספיי, ונריץ את הכל, ואז נוכל לשחק לבד לחלוטין. עכשיו, אם אתם חדי עין, זה בעצם מה שעשיתי בסרטון הקודם, ופשוט לא סיפרתי לכם, פשוט הרצתי. בסרטון הקודם התעסקנו רק בתוכנת המשחק, אבל אתם לא ידעתם שבמחשב שלי, או שכן ידעתם, רצים פייק גיים ספיי ושרת, ולכן יכלתי להיכנס. אז בואו רק נלמד איך לעשות את זה, הכל פשוט, ונתחיל לשחק בלי ששום אחד בעולם, אף אחד בעולם, כלומר, חוץ מאיתנו לא משחק, לא צריך אותם, רק אני ואתה. אז בואו נראה. אוקיי, אז בואו נחזור בעצם לרשימה. יש לנו את כל הקבצים, עוד פעם, אם אין לך אתה מוריד, אבל אני כבר הורדתי מהכל. אז שימו לב, מה שחסר לנו זה בעצם את 3 ואת 4, כי זה GameSpy Fake, TCP זה בעצם המנהל שרתים, הוא פשוט ממומש ב-TCP, וה-HTTP פלוס SOAP זה ה-Services. אז אנחנו נעשה להם Ctrl-C, נלך לאיפה שכל הקבצים שלנו, אז מקודם היינו צריכים רק 5 ו-7, אז לא, עכשיו אנחנו צריכים גם את 4 ו-3, בואו נעשה להם Unzip, Extract, נעשה מהר, נו, Extract to, אוקיי, אז יש לנו Fake TCP ו-Fake HTTP, בואו נתחיל דווקא עם ה-TCP, עכשיו עוד פעם, הוא מכיל כל מיני שירותים, אבל אתם רואים את ה-Run Server, עוד פעם, אנחנו לא מאמינים, אנחנו שנייה נעשה Edit, ואנחנו רואים שכל מה שהוא עושה, הוא מריץ את התוכנה, ואומר, תשמור את הלוגין, עוד פעם, אם תזכרו בסרטון הקודם, אמרתי שאפשר לראות את הסיסמה שלכם, בערך, את ההש הלא קשה שלה, אז בעצם, כל פעם שמתחילים מחדש את השרת, כולם צריכים להירשם מחדש, כאילו, אלא אם כן אתה שומר את הקובץ הזה, ותמיד מפנה אליו. אז הנה, אנחנו עכשיו הולכים לעשות שרת מחדש, אתם תראו שאני צריך להירשם מחדש במשחק. אבל לא משנה, אני לוחץ לא על האקזה, כי הוא יגיד לי, תגיד לי איפה אתה רוצה את הדאטאבייס, אני עושה run server, יש פה הודעה שעשיתי לזה repackage, וגם את הגיט המקורי של זה, עוד פעם, גיט מלפני 7 שנים, הדוקרים לא עבדו בו, הייתי צריך להשקיע כדי לגרום להכל לעבוד, אבל הנה, בסופו של דבר, הנה בוא נראה, הוא רושם לך במפורש, יש פה תחליף למה שהיה פעם GameSpy, ללוגין, ל-CD key, כלומר, התחליף הזה פשוט מאשר הכל, הוא אומר, אני מאשר כל CD key שאתה אומר שנרשמת איתו, Server Report ו-Retrieve, כלומר, אני יכול לנהל שמישהו אומר לי, הוספתי שרת או הורדתי שרת, וגם הלוגין, זה בעצם האח השני של הלוגין דאטאבייס. אוקיי, אז זה פועל. אז זה פייק אחד. במקרה שלנו יש עוד פייק שצריך, את ה-GameSpy Fake HTTP, ומפעילים את זה. עוד פעם, אני בווינדוס 10 ולא הייתי צריך להתקין משהו מיוחד, אנחנו גם נראה בשרת ווינדוס וכולי. אז הנה הוא התחיל, בפורט 80, דרך אגב, אם יש לכם במחשב שלכם משהו שרץ בפורט 80, אז זה יפריע. אם יש לכם איזה שרת HTTP, אז שימו לב, כאילו זה יותר טוב בשרתים מרוחקים, שכאילו לא, אף אחד לא מפריע להם. אבל בסופו של דבר הפעלנו את שני הפייק שלנו, ועכשיו, אז אם נסתכל על זה, הפעלנו את הפייק אחד, את הפייק services, עכשיו חסר לנו dedicated server, אז אנחנו
הולכים לאיפה שהתקנו, הולכים לבין, Windows, ואז מתחבא פה Dedicated Server, ממש ליד איפה שהאקזה של המשחק שלנו. אז נלחץ עליו, ואני בינתיים יציג את שני יציג את שני המזויפים שלנו, שתוכלו לראות מה קורה איתם תוך כדי. ועכשיו זה משהו גם מעניין, שבמקרה מצאתי את זה באיזה דיסקורד, שאתה צריך משתמש מיוחד לדדיקייטד, כלומר אני פה בסרטון שלי אראה לכם שכל מה שאני משחק איתו אני יוצר משתמשים בשם קליינט 1, 2, 3, לא משנה, אבל בעצם בשביל השרת אני גם צריך משתמש, ואני אקרא לו פשוט סרבר. אתם תעשו מה שאתם רוצים, אבל תבינו שצריך לזה שרת אחר, כאילו משתמש אחר. אז אני עושה סרבר, הכתובת אימייל שלו תהיה server בתסט.com, סליחה, הסיסמה שלו תהיה סרבר. עכשיו, אני מזהיר אתכם, יהיה פה שגיאה, אבל נדבר עליה. add account, ראיתם מה קרה בפייק שלנו? הכל בסדר. נעשה אוקיי, ובום, שגיאה, עוד שגיאה. למה? אני לא נכנסתי לזה, כי אם תשימו לב, אנחנו נפתח את ה-dedicated שוב, למרות שהייתה שגיאה, אם אני עושה server ללוגין, עובד. עכשיו, זה, עוד פעם, אם תשימו לב, אני קצת לוקח פה קרדיט על הריפאקג', אבל תיתנו לי בבקשה. למה? כי חצי מהבעיות שלי היה בכלל להבין, אני עושה דברים נכונים, אני כאילו בכיוון הנכון, למשל על השגיאה הזאת, אתם יודעים כמה זמן בזבזתי עד שאמרתי, רגע, בוא ננסה להמשיך בכל מקרה, וכזה המוח שלי התפוצץ שזה עבד. כלומר, חלק מזה ששום דבר לא מתועד, כאילו, שאנשים, סרטון כמוני שמראה איך זה אמור להיראות שזה עובד, תראה לי סרטון. חלק מזה שזה לא עובד, אז כל השגיאות האלה, לא ידעתי שגיאה קריטית, לא קריטית, אז אם יש לכם שגיאה ב-Dedicated Server, תעשו לו אוקיי, ותיכנסו שוב, החיים טובים. אז בואו נקרא לסרבר שלנו, סרבר, לא יודע, 1, 2, 3, אני יכול לבחור פה מפות, לא יודע, טריינינג, לא אכפת לי, אם יש, לא, נבחר משהו אחר, כי אז נוכל, נעשה Road to Victory, מפה נחמדה, Conquest, כאילו אני יכול לבחור time limit, בוא נעשה 30 דקות, יש פה עוד כל מיני הגדרות. עכשיו בוא נדבר על הסיסמה, לא, נדבר על זה בסרטון הבא, לא צריך את הסיסמה, לוחצים Start, הנה אתם רואים, Server Retrieve, Server Report, הוא מתחיל שנייה לדבר איתו, למרות שיכול לקחת כמה שניות, לוקח בערך דקה, פה זה לקח חצי דקה, אבל לוקח לפעמים דקה עד שהשרת נטען, ועוד לפעמים 2 דקות עד שהוא מדווח עליו, אז הוא לא צריך להתרגש. ועכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות, ששלושת הדברים האלה פתוחים, עוד פעם אני מזכיר, אחרי שהשתמשנו בכלי שלי כדי לכתוב IP מקומי, אתם יודעים מה? אולי אני אראה את זה, כאילו, זה שלב חשוב פה. ב-all files, גם פה אתם צריכים, לא ב-all files, סליחה, בקבצים של הוידאו, אתם צריכים לוודא, עוד לפני שעשיתם את כל מה שראיתם פה, אתם צריכים לוודא, אתם רואים point to this PC, או שתרשמו כמו שאני רשמתי בסרטון הקודם, 127, צריך שהכל יהיה מופנה פנימה. למה? כי אם אתם מסתכלים פה, הדומיינים האלה, זה מה שכתוב בתוך האקזה, זה כל התחליפי GameSpy, אבל גם הם נפלו. אז אני אומר, לא, גם אלה שנפלו תפנה מקומית, ומקומית זה 127.001. אז הפניתי מקומית, הייתי צריך לעשות את זה לפני, אבל לא משנה. הרצתי 3 דברים, בוא שיהיה ברור, פייק 1, פייק 2,
הרצתי שרת עם משתמש בשם סרבר. עכשיו, אחרי שעשיתי את כל זה, אני פותח את המשחק, רייזינג גיגל, הנה הוא נפתח, שנייה אחת ייקח לי להזיז אותו, אחרי שהוא נפתח. עכשיו, עוד פעם, בדוגמאות שלנו אני איפסתי את התיקייה של השרתים, אז אני צריך להירשם מחדש. כל פעם שמוחקים את התיקייה או שעוברים בעצם מאסטר סרבר, צריך איזה. אז כאילו בואו אני אראה לכם, אם אני אנסה את קליינט שעשיתי בסרטון הראשון, יגיד account not found. בסדר, אני אעשה add, כמו שאנחנו מכירים, קליינט, test.com, קליינט, add, אוקיי, לוגין, ואתם רואים את זה זז מאחורה, כל הפייק שלנו, פייק גיימספיי עובד. עוד פעם, אני לא מימשתי, לא רוצה לקחת קרדיט על מימוש, אני השמשתי קרדיט אחר. הולכים לסרבר ליסט, והפעם באינטרנט גיים, ראיתם? לא רק הוא גם בלוקל וגם באינטרנט. מעניין למה, עוד פעם, אני חושב שבפעם קודמת לא עשיתי אינטרנט פה, בסרבר טייפ, אבל לא משנה. אז אני לוחץ על זה, לוחץ connect to server, אני חושב, ולפעמים זה יכול להתמזער אתם יודעים, לאייקונים למטה, אז אני לוחץ על זה מהאייקון למטה, זה חוזר, והנה אתם רואים client connected, 1 מתוך 32, אני בוחר צד, whatever, ואני יכול לשחק מול שער הניצחון בצרפת. נחמד מאוד, ועוד פעם זה אני משחק, אני לבד עם עצמי, אז בואו נראה לכם טריק, איך אולי אני רוצה לנסות דברים, לשחק עוד עם עצמי, אז בואו נראה טריק. בואו נצא מהמשחק, שלב ראשון סיימנו, המשחק עובד, אבל מה אם אני רוצה להפעיל בו זמנית? מסתבר שאפשר לשחק כמה פעמים בו זמנית במחשב שלך, אם כולם מחוברים לאותו שרת, גם אם הוא באינטרנט וגם אם הוא מקומי. לשרתים אחרים הוא ישר זורק איזה שגיאה על איזה סוקט, כלומר בעצם על חיבור לאינטרנט שנתפס או כבר תפוס, לא משנה. אני הולך להראות לכם טריק, בואו נעשה את זה. אני הולך לפתוח עוד פעם את היוטילס המיוחד שלי, run as administrator, והולכים עכשיו לדופליקט קליינט. כמה דופליקט אנחנו רוצים? 10. לא, כאילו סתם, אני הולך להראות לכם 2, אפשר, רשמתי פה עד 99. אם יש לכם מסך גדול, תעשו מה שאתם רוצים. הולכים לאיפה שהתקנו, בין, Windows 32, ואתם רואים את הרייזינג גיגל הזה, גוררים אותו, אמורים לגרור אותו. כי הוא אדמין, אז הוא לא במשתמש שלי, אז רייזינג גיגל, install bin windows, רייזינג גיגל, אוקיי, אז אני אומר לו 10, אני עושה לו create duplicate, done, ואם אתם רואים, האם צריך את זה יותר? לא. אם אתם רואים, הוא יצר בעצם 10, כאילו חוץ מהרייזינג גיגל המקורי, הוא יצר עוד 0 עד 9, בסך הכל 10. כל הדברים האלה אמורים לעבוד בו זמנית. אנחנו נפתח רק 2 מהם, ועוד יותר, הם אמורים גם להתחבר לאותו שרת בו זמנית, מהמחשב שלך. ואז אנחנו עכשיו בוא נשחק מולטיפלייר מול עצמנו. אם שמתם לב לתחילת הסרטון, אז יהיה דרך קצת יותר מגניבה, לעשות צ'אלנג' לעצמך, אבל זה בסרטון השישי. עכשיו זה רק טריק נחמד. בואו נריץ את הראשון. עוד פעם הוא לקח לו זמן לפתוח. מראה לנו את כל הלוגויים של חברות שכולם קרסו, אחת אחרי סתם. ריטריב, עוד פעם, אותם שרתים פתוחים, אז אני יכול לעשות קליינט, אני יכול לעשות לוגין,
טוב, הוא כל פעם מבקש את הפיירוול כי זה בעצם שם של אקס זה חדש. אני הולך לסרבר ליסט, בואו ניכנס בצד של הטובים, כאילו אני אכין את זה ואז אני אכנס עם השני. הוא טוען, שנייה. ניכנס בצד של הטובים, בואו ניכנס בתור הכי חזק ונראה איך להביס אותו. וואי וואי, איפה אני? כן. וניפגש באמצע. Our fight will be legendary. נראה לי מיקס. כן. כן. אוקיי, אז אני מחכה פה. עכשיו אני אפתח דופ 01. ועוד פעם, אם יש לכם כרטיס גרפי, אפילו של לפטופ, כל עוד יש כרטיס גרפי, עוד פעם, זה מ-2008, אין שום סיבה שלא תוכלו להריץ יותר מ-1-2. עכשיו פה אני צריך משתמש אחר. אז אני צריך לעשות add. אני אעשה client 2, client 2 at test.com, client 2, client 2. איזה מוזיקה, השם ירחם. עשה create, עשה login, אתם רואים ברקע כל הדברים זזים. תנו לו לעשות login. אני אלך לסרבר ליסט, הנה אתם רואים כבר יש 1 מתוך 32, ניכנס אליו. עכשיו נבחר את הצד של הרעים, וסתם מעניין אם מישהו פשוט יכול לנצח אותו. יאללה, בואו נלך בואו נראה. הנה חברנו. אני אתקרב אליו, אל תדאגו, אתקרב אליו מאוד. הנה החבר שלנו, שזה בעצם אני. תראו גם מה כתוב מעליו. אני לא יודע אם אתם רואים, קליינט. טוב, מעניין, בואו ננסה, תוך כמה יריות אני יכול להרוג אותו. רואים בצד שמאל, אני לא יודע, כן, אתם רואים, הוא כבר ב-127, כל אחד מוריד לו 10, אבל אם אני יורה לו בראש, בום, הדשוט, אוקיי. והמשחק נגמר, כי הצד הזה ניצח, זה גם מה שרואים פה. אוקיי. וזהו, טריק נחמד, שבעצם, כי איך הטריק הזה עובד, גיליתי שבעצם מה שמנע משתיים להיפתח באותו מקום, זה כי יש להם איזה קובץ לוג שעושה בעיות אם כולם תופסים אותו. אז אם נחזור להתקנה, אתם רואים יש פה L01, L00, ואני חושב בדאטה, לא משנה, יש עוד איזה קובץ שהם רבים עליו, נעשה F5, לא משנה, יש עוד איזה קובץ שהם רבים עליו, אז בעצם כשאתה עושה את הדופליקייט, אני נכנס שם ושמור לי מראש מה זה, ואז במקום לוג אני רושם L00, L01 כפי מספר הדופליקייט, ואתה יכול לקרוא אותו. וככה עובד הטריק. וזהו, וסיימנו את הסרטון הכי חשוב, איך לשחק. אתה לא צריך אף אחד, נתקפת בהתקף נוסטלגיה, בא לך ללכת במפות האגדיות של רייזינג גיגל 2008, המזל שלך העיר לך פנים, כי בעזרת שתי פייק גיימספיי, תוסף תוכנה מקדימה של יוני, המלך כמובן, ושרת, אתה יכול לשחק אתה מול עצמך. שומו שמיים איזה כסף. אבל, מה אם אתה רוצה עם חברים? אם אתה לבד, אתה צריך להתחיל לפתוח פורטים וזה, ובזה אני לא תומך, אני ממש לא תומך, כי לא שאני תומך, אני בכלל לא תומך, אבל בזה אני אפילו ישר אגיד לך, אדוני, דבר עם מישהו אחר, כי כל ראוטר יש לו שטויות, ואתם יודעים שאני בחברת פרטנר במקום בזק, ומתישהו פתחתי את הפורט, והסתבר לי שחברת פרטנר,
כדי למנוע איזה מתקפת דידוס, זה אפילו לא קשור למלחמה שמאז אוקטובר 23, מאז השביעי באוקטובר, לא קשור לזה. הם החליטו חברת פרטנר שהם לא נותנים לפתוח פורטים. למה? כי זה פתח למתקפות דידוס. אוקיי, אז בקיצור, כדי שאתה וחבר שלך תשחקו, ששניכם בשרתים שונים בחברות שונות, אני לא תומך בזה, וזה הרבה כאב ראש, הרבה כאב ראש. הדבר הטוב ביותר זה להקים שרת. אנחנו נראה שתי אפשרויות, אחד יקר וטוב, אחד זול 5 יורו בחודש, אני מחשיב את זה כזול, או 7 יורו, לא משנה, ואז לא צריך את כל הפתיחת פורטים המוזרה הזאת, הכל עובד שם. צריך להיות קצת טכני, הדברים לא פשוטים, אבל בסופו של דבר אתה יכול לשחק, אתה יכול להזמין אנשים, ואת זה אנחנו נראה בסרטון הבא.